אשדוד, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בשיעור הזה, בכל מילי דמיטב ובכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. אשדוד, שיעור קצת מפתיע. למה אני אומר קצת מפתיע? כולם מדברים על אהבת חינם. כולם מדברים על המעלה של לאהוב אחד את השני. על המעלה של כמה שיותר לכבד אחד את השני. כולם מדברים על ברכה, הצלחה. אתה שומע תמיד את המושגים, אני רוצה להיות מבורך, מוצלח. כולם מדברים על המעלה הגדולה של אהבת חינם, אהבת איש את רעהו. והיום אני רוצה לדבר איתכם על מה שקשור זה בזה, שאולי אף פעם לא תיארנו לעצמנו, לא קישרנו. היום אנחנו נביא שיעור על התקופה שבה אנחנו נמצאים, ואיך קשור בעצם אהבת חינם לאהבת אלוקים. אז ודאי שזה קשור. היום נשתדל לגעת בכמה נקודות, איך בשעה של שיעור מתוק, שאם יהיו שאלות אני אתן לכם באהבה. קהל קדוש אשדוד, ימי בין המצרים, ימים שבהם כולנו יודעים, יש הלכות, מה מותר, מה אסור, שלושה שבועות שבהם לא שומעים מוזיקה, לא עושים אירועים, לא שמחות, רק בשעת הדחק, הספרדים, אשכנזים, יש צד אחד שפחות מקל, צד אחד שיותר מקל, אבל מהראשון באב, מהראשון באב, במשך התשעה ימים עד תת באב, אנחנו בימים מאוד מאוד קשים, הימים האלה התחילו בי"ז בתמוז, שלושה שבועות לא קלים, עם הלכות מאוד מיוחדות, עם מנהגים מאוד מיוחדים, ימים שימי דין מאוד קשים בשמיים, ימים של אסונות מאוד רבים בעם ישראל, מאז ומעולם שהיו, ועד היום לצערי, ימים לא פשוטים. אבל מעבר להלכות שכולנו מכירים, מותר, אסור, אפשר להקל, פה אין להקל, זה ימים שאיבדנו את המהות שלהם האמיתית. איבדנו את הבפנים החשוב, הרי הבפנים חשוב מבחוץ. בסדר, בחוץ היא יפה. מה זה שווה שבפנים היא רקובה? בסדר, בחוץ היא מחייכת לכולם. אבל בבית היא שטן מהלך על שתיים. הוא בחוץ, מתוק, כולם אוהבים אותו. איזה בחור. בבית, לא מלאך, מלאך הבלה. מה זה שווה שהבחוץ יפה והבפנים מכוער? אנחנו גם בשיעור הזה נתמקד בבפנים האמיתי. הבפנים האמיתי, מעבר להלכות, מותר, אסור, שכולם שואלים. אנחנו לא מתמקדים בדבר האמיתי. להרבות באהבת חינם. לא, רבנו, אנחנו יודעים, אהבת חינם, אבל אתה יודע מה זה אהבת חינם? כן, שמעתי שיעור של פלוני, שמעתי אותך. גם אני שמעתי. שיעורים מצוינים. תשמע כל היום, בלופים. אבל היום בשיעור שלנו אני רוצה להתמקד באהבת חינם המיוחדת, שאתם לא תאמינו כמה מיוחדת וכמה אפשר להגיע לדרגות גבוהות, שכל הברכות יימצאו באותו אדם שיגיע לדרגה הזאת. וזו דרגה של אהבת חינם. מה זה אהבת חינם? אהבת חינם זה לבנות אחרים. זה לבנות למען אחרים. זה לעזור לאחר. לתמוך באחר. איך עושים את זה? אומרת התורה, מה, בבית המקדש השני, מה? לא עשו מצוות? עשו מצוות. הרי אומרים רבותינו, עסק התורה יקר הוא ביותר. ואני שואל שאלה, רבי יצחק, כולם עוסקים בהלכה, מותר, אסור, אפשר, אי אפשר, להקל, לא להקל, אלויכה. ואני שואל שאלה, בבית המקדש, מה, לא קיימו אלויכה? בוא אני אקרא לך מהכתובים. ככה כתוב, עסקו בתורה והיו זהירים במצוות, אבל הייתה ביניהם שנאת חינם. זאת אומרת, אתה רואה שההלכה חשובה ויקרה, הכל חשוב ויקר, אבל מה זה שווה שאתה לא שומע מוזיקה, אבל אתה גורם למישהו אחר לבכות? מה זה שווה שאתה לא הולך עכשיו לאירוע, אבל מישהו אחר במקומך שכח מה זה לצחוק?
מה זה שווה? אומרים רבותינו, ויש כאלה שעוסקים בתיקונים ובתפילות, וטוב שעוסקים כן ובעיקר עוסקים בזה, אבל העיקר הוא אהבת חינם, ואהבת חינם זה אהבת השם, ואהבת השם זה שמשנה איש את רעהו ומטיב לו במעשיו ומשנה את מהות חייו. מה זה אהבת חינם? זה לא שאני מחייך ואוהב אותך, אלא שאני גורם לך לחייך ושאלוקים יאהב אותך. כי אם הוא אוהב אותי, כל השאר יאהבו אותי בטוח. אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ודאי שאנשים יאהבו אותי. כי כל מי שאהוב למעלה, הוא נחמד למטה. כל מי שנחמד למעלה, יהיה אהוב למטה. יום אחד, וזה כל כך ממחיש את העיקר ותפל שאיבדנו, יום אחד היה רב גדול בארצות הברית, והוא ראה בחור עצוב בימים האלה, ימי בין המצרים, ואמר לו אותו בחור, אמר לו אותו רב לבחור, אמר לו, צדיק, אמר לו, yes, אמר, you can't tell me, אתה יכול להגיד לי, why you, למה אתה sad, למה אתה עצוב? אמר לו, רבי, איך לא? אמר לו, למה? אמר לו, היום זה ימים של בין המצרים, ימים קשים, ימים של חורבן. אמר לו, נכון, בימים האלה צריכים להיות שמחים. אמר לו, למה? אמר לו, כי אלה הימים שנותנים לנו להבין על מה נחרב הבית וממה ייבנה הבית. נחרב, כי היינו ככה עם פנים חמוצות. עכשיו תחייך לעשות לאנשים שמח כדי שיבנה הבית עם פנים שמחות. אמר לו, זה בסדר להתאבל על החורבן, אבל אל תלך חמוץ. תחייך. כי רק על ידי חיוך ושעושים חיוך לאחרים, בונים את הבית השלישי, בית האלוקים. אם אתה רוצה לקיים את הימים האלה באמת, תתחיל לחייך לבני אדם. תתחיל לגרום להם לחייך לאנשים. תתחיל לגרום להם שהקדוש ברוך הוא יחייך בזכותם. שהקדוש ברוך הוא יגיד, אני מחייך בגללו. אומרת התורה, איך עושים כן? אומרים רבותינו, אני רוצה להמחיש את זה דווקא פה בשיעור הזה. אנחנו אנשים שאיך אבא שלי תמיד אומר לי, אר ואר לא נפגש. אנשים כן נפגשים עם אנשים. אנחנו בסוף נפגשים. השאלה, עם איזה טעם נפגשנו ומה השארנו אחרי שנפגשנו? כי בסופו של דבר אנחנו ניפגש שוב. השאלה איך ניפגש? השאלה איך נשוב? אני רוצה להגיד לכם, אשדוד היקרים שלי, הרבה אנשים היום, ברוך השם, יש להם כיפה על הראש, אפילו תלית קטן. אבל הם כל כך פוגעים באחרים, רבי יצחק. הם כל כך עושים רע לאחרים, ואני אומר, אני רואה אנשים שלתפילה הוא לא מאחר. הוא עומד בזמנים. הוא אפילו יודע את ההלכות על בוריין, ממש. הוא יודע בדיוק את כל ההלכות, הלכות תפילה, הוא יודע בעל פה. אבל הוא יכול לפגוע באחרים. וזה לא שווה. היה פעם אדם עשיר מאוד גדול, שלאט לאט השתלט על זה בית כנסת, השתלט על הבית כנסת. ושהוא עלה, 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 עם העלייה וההצלחה גם לצערי עולה מידת הגאווה. ולפעמים שיש לך, אתה מרגיש שאני יכול לדרוך על מי שאין לו, שהוא לא במידה שלי, לא כמוני. אומרים רבותינו, ושהוא עלה, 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 הוא היה אומר לאנשים, שמע, אתה יודע מה? אתה לא מתאים פה, צא. לא מתאים, צא. אתה לא מתאים לפה, צא. לי לא מתאים שיקרה פה ככה, די. לא מתאים, לך. יותר לא מתאים לי, ביי. ואותו אחד השתלט על בית כנסת, גדל והגדיל, והביא ילדים שגדל והגדיל אותם. ויום אחד הבן שלו בגיל 19-20 יוצא לשידוכים. חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. 3, 4, 5, הגיע לגיל 27, 8 שנים, לא מתחתן הילד.
התקשר לבני ברק פה, לאיזה רב גדול. אמר לו, רבינו, יש לך שטחן טוב לבן שלי? אני רוצה שידוך בת ישראל קודש, צדיקה, אשת חיל, מי ימצא? אמר לו, יש לי שטחן, אבל הוא לוקח $1,000. אמר לו, מה זה $1,000, רבינו? 10,000, רק שיביא אישה. קישר אותם השטחן, קשר לשטחן, אמר לו, תקשיב, צדיק, יש לי בן ילד יפה תואר, צדיק, מתוק, מה? אין סיבה, אני לא יודע, לא הולך לו. אמר לו, לא היה הקומקום שלו, מצאתי לו את המכסה השתבח שמולד, את הצ'ופשיק שאני, אל תדאג, אתה תביא לי אותו, אותו חודשיים תחת החופה. דייט ראשון, פגישה ראשונה, שידוך ראשון, שני, שלישי, עשירי, 12, חצי שנה. הילד לא מוצא את זה. התקשר העשיר הזה לשטחן, אומר לו, צדיק, מה, 10 לא מספיק? אולי 20, אולי לא מתאים לך? השטחן שמע את המילה לא מתאים, אומר לו, לא, מתאים לי, אפילו יותר מדי. רק אני רוצה להגיד לך משהו. פגישה ראשונה איתו, מבסוטיות. פגישה שנייה, פיקס, פגישה שלישית, טוב, מגיעים לסגור, היא אומרת, יש משהו שלא מתאים לי. השנייה, השלישית, הרביעית, החמישית, כולם טוענים, הוא מושלם, הוא יפה, הוא טוב, אבל משהו לא התאים לי. הלו? אמר לו, כלום, הכל בסדר. אמר לו, למה אתה לא עונה? הוא אומר, עכשיו אני הבנתי למה הוא לא מוצא. אומר לו, למה? הוא אומר, לא בגללו, בגללי. הוא אומר, למה? הוא אומר, תחזור מה הן אומרות? הוא אומר, הן אומרות שלא מתאים. הוא אומר, ככה הנהגתי עם אנשים בחיים שלי. לא מתאים. אהבתי את כולם ממני. אומר הקודש קודשים. קודש הקודשים אומר, הרב שטיינמן אומר, מה שאתה תשמיע לאחרים, ישמיעו לילדים שלך. מה שמעו כולם? לא מתאים, לא מתאים. תראה מה שומע הבן שלך. לא מתאים, לא מתאים. אתם לא תאמינו, אריאל, אתה אומר, אם דיברנו על זה? אתה לא תאמין. אני למדתי בתיכון חדרה. ספר חילוני. הייתי לפני זה באורלטף, בגבעת אולגה. מכיתה א', היה איתי, לא משנה מי, בחור בשכבה, לא בכיתה, בשכבה שלי, היה פה, היה א', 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 שתיים. וככה לתיכון הלכנו, אני עד התיכון, עד כיתה ת' כמדומני, הייתי עד אז בתיכון חדרה. הבחור שהיה איתי בשכבה, אתם לא מאמינים, הבחור הזה שהייתי בשכבה, זה היה בחור, היה לנו בחור בבית ספר, קצת צולע. היה לו כזה הליכה של צליעה. והוא כל החיים היה צוחק עליו. ואני גדלתי בבית של דווקא להיות עם החלשים ולתמוך ולהגן על אנשים. והוא כל הזמן היה קורא לו בשמות, היה מכנה אותו על הצליעה שלו. היינו הולכים לשחק, אני לא אשכח את זה. היינו הולכים לשחק כדורגל, הייתי בוחר אותו לשחק איתי בקבוצה. אז הוא אומר לי, כאילו, איך אתה לוקח אחד עם רגל אחת? כאילו, היה צוחק עליו, השם מדי. היה אומר, איך אתה לוקח איתך לקבוצה בחור עם רגל אחת? הייתי אומר לו, כן, הייתי. אז היה לו, טוב, תשים אותו שוער. אני לא יודע מה איתו היום, רק דבר אחד אני יודע. שעד לפני כמה שנים לא נולדו לו ילדים. ועד שנולד לו ילד, נולד לו ילד עם רגל אחת קצרה בשבע סנטים. שבע סנטים ברגל אחת קצרה יותר מהשנייה. רבי יצחק, מה חשבת? מה מישהו פה חשב? שאתה תעשה רע ותפגע ולא יעשו לך רע ואתה תיפגע? יש גלות? אצל הקדוש ברוך הוא אין גלות. לכן, רבי יצחק, אמת, לכן אומרת הגמרא, כל מי שרוצה בשלושת השבועות האלה להתחזק, יתחזק באהבת חינם. בסדר, רבנו, הבנתי, אהבת חינם. אתה צודק, מידה כנגד מידה, אהבת חינם. מה יש להתחזק? אומרים רבותינו שכל מי שרוצה להתחזק באהבת חינם, יחזק את האהבה עם הקדוש ברוך הוא. ואיך עושים כן? אומר בידע. איך עושים את זה? איך אני מתחזק באהבת חינם? אני באמת רוצה להגיע לאהבת חינם, איך אני עושה את זה? אומר, אי אפשר להגיע לאהבת חינם, אלא על ידי שמקרבים ילדים לקדוש ברוך הוא.
מישהו עכשיו היה בשיעור שלי. שמע שיעור של מידה כנגד מידה. מחר הוא בא לפגוע במישהו, דוויצ'יק. הוא מפחד? או פוגע בקל, באלן אלן? גם אם הוא יפגע, יש לו בראש קצת יותר פחד מהשיעור? כן. זאת אומרת, אם הוא פחות יפגע בבנים של השם, כי כולנו בנים וילדים שלו, לבריאות. מה גרמתי לו אחרי השיעור הזה היום? לטיפה יותר אהבה וחמלה. ואם הוא יחמול ויואב טיפה יותר אנשים, אז בזה הוא גם אוהב את הקדוש ברוך הוא, כי כולנו פה הילדים שלו. אומר, ואם רוצה אדם בימים האלה להתחזק ביותר, ולהרוויח ביותר, רווח גדול מאוד, במיוחד בימים האלה, ובכלל כל השנה, וכל חייו של האדם, יהיה מהותו ותוכן חייו, יהיה לעסוק בזיכוי הרבים, שאין מעלה גדולה יותר בכל המעלות של אהבת חינם, מלזכות את ישראל ולקרבם לאבינו שבשמיים. מה, עד כדי כך רבנו זה דבר גדול? ברור, מה? דנתי באור יהודה על שיעור מה זה לחזור בתשובה. בעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מוציא את השיעור הזה במוצאי שבת. מה זה לחזור בתשובה? זה לחזור בי מהעבירות שלי. לחזור בי מהחטאים שלי. לחזור בי מהשטויות שלי. הייתי לא בסדר, עכשיו אני בסדר. הייתי, עברתי מעבר, אני עכשיו חוזר, אני שב. רבותיי, אם אנחנו גרמנו פה למישהו לחזור בתשובה, שזו המטרה, שנחזור בתשובה, מה הכוונה? הכוונה שאם אתמול התנהגתי למישהו לא יפה, היום אני בא לבקש סליחה ממנו, ואני אומר לו שזה פעם אחרונה. ופעם באה, לא משנה מה קורה, אני מתנהג אליו יפה. זה חוזר בתשובה. עוזב את החטא, מתוודה, מתחרט, ולא שב, לא שב אל החטא הזה. ויש דרגה גדולה, יותר מהכל. תשובת המשקל, שאני גורם לאנשים לא לטעות איפה שאני טעיתי. וזה אומר הרמב״ם, זו אהבת חינם. שיושבים פה אנשים, הזמינו שיעור תורה, הם לא מכירים פה יותר מחצי מהאנשים, וחצי מהאנשים שלא מכירים, ובבית יושבים, שומעים את השיעור האלה אלפים ועשרות אלפים ומאות, מתחזקים בעוד נושא, מגדילים אהבה בישראל, במקום שנאה אהבה, במקום לי לכם, במקום לעצמי בשבילך, במקום רק אני בשבילך, במקום לקום בבוקר בלי תפילין, מתחיל להניח תפילין, אז מה עשינו? אהבת חינם. מה זה אהבת חינם? שאחד אוהב פה את השני, ואנחנו אוהבים את האחד שמעלינו. זה אהבת חינם. אתם יודעים, בשיעור של התשובה שאלו אותי רבי יצחק, מה, עד כדי כך הקדוש ברוך הוא רוצה שנחזור בתשובה? אמרתי לו, מה זה? בנים אשר יגלו, אשר גלו משולחן אביהם. כל אחד פה זה בן ובת של אבא של בשמיים. אם אנחנו עוברים עבירה, עוזבים אותו. אם אנחנו פוגמים באיזה פגם, אנחנו נוטשים אותו. אם אנחנו עושים נגד רצונו וציווייו, אנחנו חס שלום עוברים ממנו. כשאנחנו חוזרים אליו, אז אנחנו חוזרים להיות עם אבא, קרוב. הבאתי להם מדרש, שהמדרש הזה מובא שאבא יושב בשולחן עם ילדים. לפני 30 שנה מתוך ה-12 ילדים, אחד עזב אותו. ואחרי 30 וכמה שנה, מתקתק הילד בדלת. קם אחד האחים לילד. רואה שזה הוא מזהה אותו, מתרגש. מה זה מתרגש? אבא, אתה לא מאמין. יוסי חזר. מיכאל, מי? יוסי. יוסי. אבא קם אליו, מחבק אותו, מנשק אותו. אחרי שנשק אותו, מחבק אותו. הוא לא זורק אותו וכועס עליו. הוא מכניס אותו הביתה. ושמכניס אותו הביתה, הוא לא רק מכניס אותו הביתה. הוא צריך להושיב אותו בשולחן עכשיו, באמצע סעודה. אז הוא לא מושיב אותו ממול, ליד, שם, במרחק. גם לא בצד, גם לא ממש ליד. על הברכיים. למה? במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. אלה תמיד היו איתי, הם בסדר. אבל אתה שלחת וחזרת, אני רוצה אותך עליי, לא לידי. אתה הכי מתוק לי. כי אתה הבן שלי. אם אני לוקח לכם ילד לשבי, אתם מוכנים לשלם מיליארדים לשחרר אותו. כי זה הבן שלכם. כל אחד פה שעזב את הקדוש ברוך הוא ועובר עבירות, נמצא בתאבות, הוא אחד שהוא נמצא בשבי, של הסיטרה אחרה. ואם אנחנו מוצאים אחד את השני מהסיטרה, מהיצר, ומשיבים את נשמתנו נקייה להשם, את אותנו נקיים להשם, אנחנו יוצאים מהשבי של יצר הרע, ששווה אותנו בתאבות. אתה יודע מה זה בשביל השם יתברך? אתם יודעים מה זה? שאנחנו יושבים פה באהבת חינם כזו, ומקרבים אחד את השני, מחזירים אחד את השני, משפרים אחד את השני, מתקנים אחד את השני, זו אהבת חינם.
אהבת חינם, זה לא כל מה שאתה עושה, אני אוהב אותך, טוב שאתה עושה. אני אוהב אותך, אתה צדיק, לא. אהבת חינם זה אני גורם לך להיות צדיק. זה סימן שאני אוהב אותך. אני מתקן אותך, זה אהבת חינם. לכן רבותיי, כולם פה צריכים לדעת. טוב ששואלים שאלות. מותר בשר בערב א', ביום אחרי, האם, מתי להפסיק, יום לפני, ראש חודש, שאלות יפות, עונים עליהם יום יום. אבל ללוואי שהיינו שואלים שאלות מוסריות. הוא עשה לי ככה, מותר להשיב לו? הוא עשה לי ככה, לא, להגיב לו? לוותר לו? זה מה שהשם רוצה. שנהיה מוסריים, שנהיה לבביים, שנהיה מכבדים אחד את השני. סליחה שאני אומר את זה, רבי יצחק. איגור, אני שמעתי את זה לפני כמה ימים ואני הייתי בהלם. איזה אחד בא לאיזה מקום, תפילה או שיעור תורה, שמעתי את זה, אמר לו, הוא לא משלנו. כי הוא זרם אחר והוא זרם אחר. הוא לא משלנו. יהודי אומר על יהודי, הוא לא משלנו, כי הוא אוכל בשר והוא לא אוכל בשר. כי הוא מאמין ברב כזה והוא ברב אחר. זה כבר לא משלנו, זה שנאת חינם. זה שנאת חינם. לכן, רבותיי, אתם יודעים, נכון, זה שנאת חינם. רבי יצחק, לכן אנחנו לא כאלה. אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו לא חלק מהם, אנחנו לא נהיה אף פעם כמוהם, ואנחנו רוצים שאחרים יישארו לפני הכל בחיים בני אדם טובים. כי מה שווה להיות עם כיפה וזקן שאתה לא בן אדם? שים כיפה וזקן אחרי שאתה בן אדם. לפחות שאתה עושה כבוד לכיפה וזקן. לא תבייש את זה. בחיים, רבי יצחק האהוב שלי, זה, בתור אחד שוקב אחרי השיעורים שלי 9 שנים, זה להיות בן אדם. אם אתה לא בן אדם, אתה לא שווה שום דבר בעולם. אתה יודע, היה פוסט מרגש לא מזמן, של איזה בחור ששרפו לו, נשרף לו העסק. 80-90 מטר עסק. העלו פוסט שאבא ל7-8 ילדים. ואין לו ביטוח ואין לו איך סדר. אחד אמר, אני צבאי, אני בא. אחד אמר, אני חשמלאי, אני בא, אני אחליף לו את כל החוטים. אחד אמר זה, אחד אמר זה, אחד אמר זה. הוא אומר, אני לא האמנתי. בשמונה ימים, מעל הטבע, הביאו לי את העסק הרבה יותר יפה ומסודר ומצוחצח ונקי ומבריק ומרשים יותר מה שהיה לפני. איך? אהבת חינם. אהבת חינם. קהל קדוש, אנחנו עולים שלב בשיעור. ועכשיו אני רוצה שתהיו קשובים איתי. אחרי שדיברנו על אהבת חינם כפשיטה, אנחנו עולים שלב אחד קטן בשיעור. ואם תהיו קשובים, אני מבטיח לכם שבשלב אחרי השלב הזה, אתם תקבלו ממתקים לחיים. מילה שלי. היה צדיק אחד, קראו אותו החוזה מלובלין. הוא היה גר במקום שנקרא לובלין. בואו תקשיבו, אשדוד אהובים שלי. אריאלו שתקשיב. הוא היה קודש קודשים. לא סתם קראו לו חוזה. הוא היה רואה עליך בקדושה שלו, רואה עליך אחורה קדימה. ואנשים פחדו להתקרב אליו. למה? הוא היה נבעל מהם או יודע הכל עליהם. ויום אחד, מרוב שהוא התקדש ברמה גבוהה, אז הספרים שלו שהיו קצת עוברים עבירות, פחדו לספר אותו. למה? יראה עלינו, יגיד לנו איזה בושה זה יהיה. ערב פסח, רצה להסתפר? מה, זה הולך להיות עכשיו? השתבח שהם הולכים לספור את העומר. מה אני מגדל עכשיו? השתבח שאני צריך להסתפר. באו לאיזה ספר, אמר, אני מכילה, אני לא באזור. באו לספר אחר, אמר להם, מכילה, מכילה, אני לא פנוי, אני אחוז, אני יודע, אני לא. טוב, אף אחד לא רוצה לספר את החוזה מלובלין. מה עשו השמשים שלו? חיפשו ספר. יום אחד עבר מישהו עם תיק, והיה לו כל מיני כאלה פעם ספרים, היו הולכים עם איזה תיק מיוחד של הציוד שלהם. אז ראו מישהו ולא הכירו אותו, אמרו לו, צדיק. אז אמר, כן, יש מצב שאתה ספר? אמר להם, כן, צדיקים.
יעשה טובה צדיק. יש פה רב גדול, קוראים לו החוזה מלובלין. צדיק, יכול לספר אותו כמה דקות לכבוד פסח? אמר להם, ברור, מה, למה לא? למה לא? באהבה. נכנס לרב, איך שנכנס לרב, הרב אומר לו, תיגע בי. בחור צעיר. סיפר אותו והחוזה, איזה ידיים. איזה נשמה. הוא מספר אותו, הוא לא מבין מה הוא רוצה. הוא מספר אותו, אומר לו, עוד, כן, פה, כן, יופי, לאט, קח את הזמן, כן. השמשים ראו את זה, אמרו, מה הולך פה? זה לא איזה בחור צעיר עם תיק של מספר. סיים לספר, החוזה מסתכל, אומר לו, תביא את היד שלך. השם יברך אותך. השמשים לקחו אותו, אז אמרו לו, תקשיב, בוא רגע. אליהו נביא אתה? אליהו, אתה אליהו? אמר להם, מי? אליהו, את תשבי? איזה אליהו תשבי? אמר לו, אליהו יברך אותנו. אה? אמר לו, זה לא מעמד אליהו הנביא? זה לא גילוי אליהו השכינה? אמר לו, איזה אליהו, קוראים לי יצחק. אמר לו, יצחק ב... אליהו בדמו יצחק? או לא? יצחק. איזה יצחק, בוא נספר לו, איזה יצחק, מה יצחק? אמר, אתה חייב להגיד לנו מה קרה שהחוזה מלובלין. ככה התנהג אליך. אמר להם, אני לא יודע, אני השם ידיע, אני יהודי פשוט, אני. כן, פשוט, אנחנו יודעים. גם אייל גולן יודע שלא פשוט להיות פשוט, אבל... מה זכית? אמר לו, אני לא יודע. גלה לנו. לא תגלה, לא נעזוב אותך. אז היה שם איזה אחד, אמר לו, לא תגלה לנו. לא. אני לא יודע, מה אני אגלה? מה שאני לא יודע? אני פשוט מספר אנשים. מה עשו? משכו אותו לחוזה מלובלין בחזרה. כשמשכו אותו לחוזה מלובלין, מישהו הרים לו את החולצה, ראו טלית קטן, ושריטות עם דם יבש על כל הצד של האגן. אמרו, יש פה משהו מוזר, הביא אותו לחוזה. חוזה אומר לו, צדיק, תוכל לישון אצלי? אמר לו, לא, רבנו, אני לא יכול להגיד לרב, לא, הרב קודש, הרב אני... אמר לו, צדיק, מה יש לך עוד כמה שעות ליל סדר? אבל הרב, אני לא נעים לי ואני... איפה אתה הולך? אני, יש לי איזה מקום שהייתי צריך ללכת לספר איזה מישהו ואז אני עושה באיזה ישיבה. אמר לו, מה, תסרב לרב? הרב, איך אני יכול לסרב לכם? אני מתבייש, לא, כי אני לא רוצה. אמר לו, תישאר איתי. כן, אמר לו, טוב, רק תישאר איתי, רק תענה לי. שאלה אחת. למה אתה כזה קדוש? אני רואה אותך עוד פעם, אני בא לנשק אותך. תן את היד שלך. אמר לו, לא, תן את היד שלך. מה עשית? אמר לו, הרב, שום דבר. אמר לו, טוב, ליל הסדר אצלי. תשאר פה. פסקתי לך, תשאר פה. התחיל ליל הסדר. שתבח שמו לעד. מה עושים בליל הסדר, חוץ מהאגדה? סטלה. ארבע כוסות, וכל כוס עם שריר, בן פורת יוסף, בן פורת על העין, ההוא הספר שותה כוס באסבסט, שותה, ועוד דרינק שותה, והרב החוזה מוזג לו והוא שותה, והוא לוקח את הרביעית, השתבח שמו לעד אחרי ברכת, הוא שותה, והוא נשאר ככה. והחוזה אומר להם, עכשיו אתם תשמעו, למה נשקתי לו את הידיים? עכשיו הוא יספר לכם.
יצא, זה לא יין. ארבע כוסות יצאו פה סודות, תשמעו. איי. אמרו לה שמשים, נו, נו! מה עשית טוב בחיים שאתה ככה? אמר להם, לא עשיתי כלום. שום דבר. לא, חוזה אמר. אמר לה, באמת שלא. מה אתה עושה תיקון חצות? מה אתה עושה? מה התיקונים? מה אתה עושה זוהר? מה אתה... מה? אמר להם, אתם מדברים. טוב, מה מעשה טוב שעשית? אמר שום דבר, אני פשוט. אמר לו החוזה מלובלין, אמור להם. אמר, טוב, אם החוזה אמר, אני אספר. אומר, לפני כמה ימים, הייתי בדרך לספר מישהו אצלו בבית. ובדרך עברתי באיזה עיירה, איפה שיש הרבה גויים ששונאים יהודים. ופתאום אני שומע, צילו, הורגים אותי. וצרחות של אישה. אומר, התקרבתי, ראיתי אמא ושלושה ילדים, תופסת ובוכה, הורגים את בעלי, הורגים את בעלי. הוא מתקרב ואומר, תודה שאתה הגנב! תודה שאתה גנבת! עכשיו, יהודים פעם, כל מה שקורה רע, אשם, לא אשם, זה כמו היום. במדינה לא משנה מה יקרה, מי שאשם זה החרדים. פתאום ראה, הסתכל מהשיח, פתאום הוא שומע, צלח! שוטים, צלח! והוא אומר, די, לא יכול יותר, אומר האשתי, תשמרי לילדים, לכי, אני גמור, צלח! תודה! אומר, אבל זה לא אני, צלח! פתאום הוא יוצא מהשיחים ואומר להם, אני הגנב! אני הגנב. רק תשחררו אותו. זה לא הוא, זה אני. שחררו אותו, זרקו אותו, ההוא גמור, לקחו אותו וצלפו בו, גמרו אותו, החריבו אותו, שברו אותו, הוא כבר הרגיש שנשמתו הולכת לצאת. אמר הקדוש ברוך הוא, תשמע אותי. אבא, אברהמן, אני ריחמתי עליהם שלא יישארו ילדים יתומים בישראל, שלא תהיה אלמנה בישראל. ואבא, מודה אני לפניך שעשיתי את זה מתוך אהבה לעם שלי, שאתה כתבת שכל המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם שלם. אבא, חוס על נשמתי ורחם עליי, ותציל גם אותי שאני בן להוריי. מיד הגיע איזה יהודי עם סוסים, והגיע ודער וקרא את כל אלה שצלפו בו. רגע לפני המכה האחרונה, הוא התעורר, שטפו אותו, ניקו אותו, והוא יצא משם לישיבה בחזרה. הוא אומר, ובדרך, שאלתם אותי אם אני יכול לספר את הרב. אומר החוזה מלובלין. תשמעו מה הוא אומר. הוא אומר, היהודי הזה קדוש בעיניי, למה? הוא היה מוכן להרוג את עצמו, למות למען אחר. הוא היה מוכן להציל אחר ולמות בעצמו. הוא היה מוכן למסור את הנפש שלו למען אחרים. הוא אומר, ועם כל מה שגדול הוא בעיניכם, וכבד הוא אצלכם, אני מוסיף ואומר לכם, ככה לימד את התלמידים שלו, בליל הסדר. אמר רבי יצחק, עם כל מה שהוא גדול בעיניכם, עם כל מה שהוא ענק בעיניכם, עם כל מה שהוא בעיניכם מוערץ והוא קדוש, וראיתי בו שהוא קדוש. מי שמחזיר בתשובה, מי שמקטט את רגליו, מי שמוסר את נפשו, מי שמוציא מכיסו, מי שמשקיע בזמנו, ומי שמציל נפש ונשמה בישראל, הוא לא פחות ענק וגדול ממי שהיה מוכן למות במקום יהודי אחר. תזכרו את זה. אם יש פה אחד, איגור, שיתקרב להשם אחרי השיעור הזה, אם הוא יותר טוב לקדוש ברוך הוא אחרי השיעור הזה, אם הוא יתייחס יותר יפה לבני אדם אחרי השיעור הזה, אתה יותר גדול מאותו יהודי שמוכן למות במקום אחר, כי אתה לא יודע כמה במעשים שלך אתה מציל נפשות בישראל. דוד, תזכרו את זה כל החיים. מעלת מזכה הרבים. מי שמזכה את הרבים שידע, יש בו בפנים אהבת חינם. למי?
לעם ישראל ולבורא עולם. כי מה אתה עושה? אתה מקרב עוד לאבא. אתה מחזיר עוד הביתה. אתה נותן לבורא עולם שאלה שעזבו את השולחן שלו, דופקים בדלת, אומרים, אבא, אני רוצה לחזור. אני רוצה לשבת איתך. עליך, לאכול לידך, איתך. לכן ידע, מי שמחזיר ודואג שאחר לא יענש, זה אוהב אהבת חינם. אדם עכשיו עובר עבירות. מחר הוא ישלם על זה, רבי יצחק? איגור, דוד הוא ישלם? אריאל הוא ישלם על זה? בוריס הוא ישלם על זה? אדם עובר עבירות, הולך עם זה, עושה את זה, פוגם בזה, הוא ישלם על זה? כן. אם אמרת לו תעצור ותפסיק לפגום, הצלת אותו מלשלם מחר? אדם עכשיו יש לו, איך זה נקרא, גנבים קלפטומן. גנב, אוהב לגנוב, יום אחד הוא יתפס, יהיה לו בושה, הילדים יתביישו, יקבל בצוהר, עורך דין. אם אתה לוקח אותו לגמילה, לטיפול, אתה הצלת אותו? יש פה אנשים חולים, תאבות, רצונות, חשקים, יצרים. אתה בשיעור תורה מציל אותם. אדם עכשיו צריך להתאבד. עובר קושי בנפש. בא לו למות. אחרי השיעור הזה או שיעור אחר על אמונה, כל שיעור תורה שאתה מארגן או עושה, אתה מציל מישהו? אחרי השיעור הזה לא משנה איזה ניסיון הוא עובר. הוא עובר אותו עם כל הקושי, הוא עובר אותו, הוא מבין. לא הכל בחיים טוב, אבל הכל לטובה. לומדים בשיעורים דבר אחד, לא לומדים שהכל טוב. אצלנו לומדים שגם אם זה לא טוב, זה לטובה. הוא מבין את זה? במקום שימות ואמא שלו תשב שבעה, מה שקורה לי בתקופה האחרונה, כל יום אני נמצא במקום שהורים קברו ילד. אז בשיעור אחד אמונה הצלת את הבן שלה. בשיעור אחד על סמים הצלת את הבן שלו למכור ולהשתמש. כל שיעור זה הצלת נפשות. אתה יודע מי אתה אומר החוזה? אתה יותר גדול מאותו אחד שהיה מוכן לקבל שוטים ולמות במקום מישהו אחר. אתה, מה אתה עושה כל החיים? אתה מקטט רגליים, אתה מוציא מהכיס, משקיע במי? בעם ישראל, למען הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא אהבת חינם. שאין אהבת חינם יותר גדולה ממי שאוהב את השם. ואיך מתבטאת אהבת השם? במי שמשיב להשם בנים אשר הגלו משולחנו. הם עזבו את הקדוש ברוך הוא. איך הם עזבו? בשלויות שהם עושים. אבא אמר תעשה, הוא החליט לא בא לי. אבא אמר אל תעשה, הוא החליט שבא לי לעשות. עכשיו הוא החליט, אני חוזר בי, אני יותר, אני מהיום מקשיב לאבא. כשאתה מקשיב לאבא, אתה הבן של אבא, סימן שחזרת לאבא. מי גרם לך? רבותיי, שניים רבים. השלישי בא מפריד. מי הכי גדול? למה? היה אחד שאולי לא רצה להגיד, לא רצה שולם לעשות, לא רצה שלום. מה, הוא לא גדול שהוא ויתר? אולי הוא השם והוא ויתר? אומרת הגמרא, שלושה רבים, שניים רבים, השלישי מפריד, השלישי אהוב השם. כל שיעור תורה, אתה גורם לאנשים רבים לא לריב יותר, כי אתה מלמד מוסר. כל שיעור תורה, אתה מלמד אנשים לא לסנוע או להסניט עצמם על ידי הקדוש ברוך הוא יותר. כי אתה מקרב אותם במוסר. לכן השלישי הוא החשוב ביותר. ומי הוא השלישי? כל מי שבידו זכות של מזכי הרבים. שולח סרטון למישהו, מתחזק. קורא למישהו לבוא לשיעור, מתחזק. מזמין שיעור תורה והוא מתחזק. כל... אתה שולח למישהו פלקט בו לשיעור תורה, פתאום השיעור הזה הוא בא ממך. וואלה, יצחק, זה היה בול בשבילי. אתה לא יודע מה עשית לי. וואי, דוד, אתה יודע לאיזה שיעור הבאת אותי? דוד, אתה לא סתם דוד, אתה רבי דוד, אתה יודע מה עשית לי? השיעור הזה הציל לי את החיים. כל שיעור תורה שאדם מזמין, שאדם עושה, שאדם קטט רגליים, מוסר נפש, מוציא מדמיו, מהכיס שלו, אומר, אבא, אני עושה את זה למענך. זה אהבת חינם, רבי יצחק. זה אהבת חינם. למה? אתה משנה את החיים של בן אדם. כשאתה מחזיר מישהו בתשובה ומשנה את החיים שלו, זה לא רק את שלו, רבי יצחק. אתה מציל את אשתו, את הילדים שלו, את ההורים שלו, את האחים שלו, את האוהבים שלו, את האהובים שלו, את האוהבים אותו. לא רק אותו, את כל הסביבה שלו. ילד שכל היום בתאווה והצלת אותו, אתה לא רק הצלת אותו. הצלת את כל מי שבסביבה שלו אוהב אותו. אתה הצלת עולם שלם. וכל שיעור תורה זה הצלה. בכל נושא זה הצלה. אחד בא לפה עצבני, שיעור על כעס, יורד לו מידת הכעס. אחד בא לפה עכשיו, לא יודע מה. כל שיעור תורה, מה עושה לך? מקרב אותך להשם. לא מרחיק אותך. מקרב אותך לבני אדם שאהבו אותך. לא מסניע אותך. כל שיעור כזה, מה אתה עושה? מציל נפשות. אתה נקרא השלישי.
זה שמפריד בין אנשים שרבים, בין הריב של ישראל והקדוש ברוך הוא. כי כשאנחנו עוזבים אותו, אנחנו כאילו רבים איתו. אנחנו ברוגז. תעזבני יום אחד, תעזבי כיומיים. אדם כולו יצרים. כולו לפעמים כפירה, מחשבות, מתפרק, נופל. שיעור תורה אחד מרים אותו. מי הזמין? פלוני. מי דיבר? פלוני. מי הכי גדול? זה שדאג שיהיה שיעור. לא זה שדיבר. זה שזיקה את הרבים. זה שהכין את השיעור הזה. למה? הוא נקרא המפריד. הוא נקרא זה שעושה שלום. הוא נקרא עושה שלום. מי זה עושה שלום? אומרת התורה, מי שמשנה את חייו של האדם, משנה את מזלו של האדם. אדם עכשיו, נגיד סתם דוגמה, הולך באיזה דרך. אדם חוזר בתשובה. מה הוא עושה? הוא מחליף את הרכב שהוא נוסע לאותו דרך או משנה כיוון? אחד שהוא עכשיו עבריין, והוא כאילו חוזר בתשובה, אז הוא שם כיפה, אבל הוא נשאר עבריין. הוא חזר בתשובה או שהוא רק שם כיפה? זה כמו אחד שנוסע לאלת, פשוט בדרך החליף את המאזדה למרצדס. הוא עדיין נוסע לאלת. מה זה לחזור בתשובה? זה החלפתי את הדרך מאלת, אני עכשיו נוסע לירושלים. שינית לו את הדרך, שינית לו את החיים, שינית לו מסלול. אין יותר גדול מזה. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. יש יותר משלום? אין משלום. אומרת הגמרא, כל הברכה של האדם נמצאת באהבת השלום שיש לו. ומי שמחזיר בתשובה, עושה שלום עם השם יתברך. ומי שחוזר בתשובה, הוא מי שמשלים עם השם יתברך. ליאור, בוא. לא בא לי. אתה אומר לאבא שלך, לא? ליאור, תביא לי. לא בא לי. אתה לא מביא לאבא שלך? אני נפגע בתור אבא. אני פגוע. אני כועס. אחרי שעתיים, אבא, מה רציתם? אבא, סליחה שלא באתי. אבא, כפר עליך, סליחה שככה עניתי. אבא, אני מצטער. מה הוא עשה איתי עכשיו? שלום. מה מתגלה לי? שאיגור בא, אמר לו, ליאור, אתה לא מתבייש? אבא שלך עושה מענך הכל. אתה לא מתבייש שככה אתה עונה לו? אבא שלך כל היום מזיע בשבילך. להביא לו? כוס תה, קשה היה לך להביא? לך תביא לאבא שלך תה, חצוף. תתבייש לך. מי יותר גדול? אני ליאור או איגור? איגור! זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. מי זה אדם מבורך? מי שמביא שלום בין ישראל לישראל, ובין ישראל לקודשה בריחו. זה כלי מחזיק ברכה. מי שמחזיר בתשובה עושה שלום עם השם, וחוזר ומשלים עם השם. והגדול זה מי שעושה שלום, כמו באותו ריב. מי הכי גדול? זה שעושה סולחה. זה מי שדואג להחזיר בתשובה. זה מי שמזמין שיעורי תורה. שניים סוכסכים, אחד בא עושה ביניהם שלום. מי הכי יקר? עושה שלום. לכן נאמר בסוף התפילה, עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, התפילה הזאת בסוד, על מי מכוונת? על העושה שלום במרומיו. אתה יודע מי זה עושה שלום במרומיו? מי שמחזיר את ישראל בתשובה. זה עושה שלום. למה? הוא משחרר את ישראל מהסורים. כל התפילה אתה עומד, דוד. עומד, אסור לזוז. אפילו אתה רואה שלא נמחה דוח עכשיו בחוץ מהחלון, שאתה... בא לך להגיד, זה אותו שלי, דניות. להלכה, אתה חייב להמשיך בתפילה. מתי אתה משוחרר? מתי אתה יכול להשתחרר מהעמידה? עושה שלום במרומיו. אומר השם, אני יכול לשחרר אותך מכל התרדות, ומכל זה שאתה תקוע בחיים, רק דבר אחד קיבל עצמך, תתחיל לעשות שלום. איך עושים? מחזירים ומקרבים יהודים לאבא שבשמיים, מלמדים מידות, מוסר, ערכים ודרך ארץ. שנהיה פה עם אהבת חינם ואהבה להשם, שזה אהבת השם. חבר'ה, עברנו גם את השלב השני. אנחנו בשלב השלישי ואולי האחרון, אבל תקשיבו, אני חייב אתכם בשעה 10:40, אשדוד רגע לפני שבת, מרוכזים, אתם הולכים ליהנות, השם עדי, אתם הולכים לעשות כיף,
לקייף. אבל בתנאי אחד. לפתוח מחשבון. בסדר? הלאה. קהל קדוש. זה מתנה לרבי יצחק, רבי דוד, רבי איגור, לכל אלה שמזמינים שיעורים לאשדוד, קבוע. נשים יקרות, גברים יקרים, אחים שלי, לפתוח מחשבונים. אני לא צוחק. עומר אדם ביקש להוציא את הטלפונים. אני מבקש לפתוח מחשבון, בין בראש, בין בטלפון, תחליטו אתם. בסדר חיים שלי, תקשיבו. אומרת הגמרא הקדושה, באשר נאמר כבר על השלום למדנו, אומר הרב על הגמרא, שהרי נאמר, שים שלום, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים, נכון? איך התפילה הולכת? שים שלום, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים. רבותיי, מי לא רוצה ברכה ירים את היד. נו, בוא נראה. אין כזה אחד. מי לא רוצה חיים? אף אחד לא בא לו למות פה? שתבח שמו לעד. מי לא רוצה שיהיה עליו חן? מי לא רוצה להיות שיהיה עליו חסד? מי לא רוצה שיהיה עליו תמיד מהשם רחמים? זה קהל מתוק. ככה הייתן בגן של ציפי? אומרת התורה, כל זה תלוי בהתחלה של הפסוק. שים שלום. שים, מה זה שים? איזה אותיות זה שים? שים! איך כותבים? שין יוד מם. מה התנאי לכל מה שאמרנו? שלום. אמרנו, מה זה שלום? להחזיר בתשובה. נכון? מה השם אומר? שים. רגע. בברכת הכהנים, איך מסתיימת הברכה? וישם. לא, אתם לא איתי. ישם לך, ישם לך שלום. חבר'ה, אני עוצר. תתפקסו רגע, באמא, לא. אם לא נתפקס, זה חבר, איבדנו דתם, זה הדבר הכי מותק בשיעור. די, תחזרו אותי, אשדוד. אני בונה עליכם שאתם קהל להבין את זה. הלאה. ראינו בהתחלה שים שלום, ואז כל הברכות שיש, וחסד וחן ורחמים וזה. ברכת הכהנים, נכון, יברכך השם וישמריך, יאר השם פנה ולך ויחונך, יישא השם פנה ולך. איך נגמר הברכה? ויעשה, יעשם. יסם איזה אותיות? כמו סים. 350 סים. יסם 350. הקדוש... פעמיים מהדולר. הקדוש ברוך הוא, מה אומר לנו, איגור? אם תעשה שלום, תחזיר בתשובה, תקרב, תשנה, תהיה אחד שמביא שלום ביני לבין העם שלי, בין העם שלי לבינו. אני אתן לך שלום, כל הברכות. בסוף ברכת הכהנים, וישם לך שלום. אומר השם, תחילת ברכה, סוף ברכה. הכל אני רוצה שיהיה לכם סים. אני רוצה שתעשה. טלפון בלי סים, לא הולך. אבל סים, ממשים. סים, כמה זה סים בגימטריה? 350. טוב. מה כתוב בתורה? מה אמרנו היום? שמה הקדוש ברוך הוא מחכה למי? מה כתוב? אם כל זה אחכה לו בכל יום, שיבוא. גימטריה שאם כל זה אחכה לו בכל יום, 350. הקדוש ברוך הוא מחכה בכל יום שתבוא. מי? אתה שמחזיר בתשובה, הקדוש כל יום מחכה שכבר תבוא. למה? הוא יחבק אותך. ואחכה לו בכל יום שיבוא, זה לביאת משיח, שמי שמחזיר בתשובה, מקרב את המשיח. ולמי הקדוש מחכה הכי הרבה? לבנים שלו, שאתה מחזיר. לכן אתה בגדר סים. 350. אתה מחזיר לי אנשים? אתה מקרב אל האנשים?
אתה כל היום הולך לעשות שלום ביני וביניהם. אומר אתה, אני אחבק אותך שתבוא. אני שלך כל החיים. אני רק שלך. אני איתך. שלך. לנצח. כי אתה למעני ושלי, אני שלך. שלך בגימטריה? 350. אתה עושה שלום. אתה שים שלום. יישם לך שלום. אני שלך. אומרת התורה הקדושה, למה שמתי שמי עליהם? כי עם קודש לי, ושמי על כל מי שמחזיר בתשובה ייקרא על שמי. אליהו, אל, השם, אברהם, אב, כל השמות של עם ישראל שהחזירו בתשובה, קרויים על שמי, שלמה, ידידי, כולנו על שם השם. אומר, שמי יהיה ויקרא על מי שמגדיל שמי ברבים, שנאמר להגדיל תורה ולהדירה. מי שמגדיל תורה, שמי עליו. כמה שמי בגימטריה? 350. שתבח שמולד. אומר הקדוש ברוך הוא, תחזיר אליי. תקרב אליי. תפתח להם את השכל. שהתפילות שלהם ישמעו. איפה נמצא השכל? איפה מניחים תפילין? אומר הקדוש ברוך הוא, מי ששכלו, מי שהשכל שלו קדוש, אומר הקדוש ברוך הוא, אני שם לו בשכל מחשבות טובות, אני שם לו בשכל רעיונות, אני שם לו בשכל, שכל, אני מת עליו, למה? כי הוא עושה הכל בשבילי, אז אני אתן לו שכל בריא, כי הוא סין, הוא יסם, הוא 350, ושכל בגימטריה, 350! ממתקים. מה, אתם לא רוקדים באמא שלכם? זה צריך לרקוד פה בלי מוזיקה. אומרת התורה, אתה רוצה שתפילותיך ישמעו? ישמעו? 350. מי פה רוצה להיות בסי? בסי, לא יודע, בסי ההצלחה, בסי הכוח. מרן הרב עובדיה בגיל 93, היה עם כוחות. כל הרב קניבסקי, עד היום האחרון עם כוחות, הרב שטיינמן עם כוחות. אתה יודע מי יש לו כוח בזקנה? מי מגיע לשיא הכוח? אתה יודע מי? אומרת הגמרא, כל מי שעמלו להשיב ולהחזיר בתשובה. ואם תרשום באותיות שיא הכוח, עם ו' תגיע ל-350. מי פה רוצה בריאות? שתבח שם הולד. אומר הקדוש ברוך הוא, תחזיר בתשובה, תקרב אנשים, תעשה שלום עם העם שלי, תעשה ביני לביניהם שלום, ואני אשלח להם בריאות. למי קוראים שליטה? לרבנים. מה זה הפירוש שליטה? שיזכה לחיים. שליטה זה 350. ללא. לי באופן אישי יש בכלל עניין גדול מ-350, כן? אבל 350 זה דבר ענק. רבותיי, כל מי שמתעסק בלכה השם, כן, י' ק' ו' ק', הגדולה והגבורה, מה שאתם עכשיו עושים פה, מה אתה אומר? אבא, למי עשיתי את כל אשדוד האלה פה? תראה, בן פורת יוסף. למי עשיתי את כל זה, אבא? לך. כי אתה הכי גדול והכי גיבור, אבא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוכיח לך שהזיכוי הרבים שלך הוא הכי אהוב אצלי. ועליך אני שים שלום, יישם לך שלום. כי גימטריה של לך, יוד, איי, וו, איי, הגדולה והגבורה, 350. אברהם אבינו, מה היה עוסק? מקרב שתי דורות שלמים, שני דורות החזיר בתשובה. מה כתוב על אברהם? איך נקרא אברהם? איש החסד, נכון? ומה השם של אברהם לפי התורה? היה מחזיר בתשובה. איך מכנים את אברהם בשמו? חסד ל
אברהם! כמה עמותות הם קרים חסד לאברהם, סידורים חסד לאברהם, ספרים חסד לאברהם. כי מה אברהם? חסד לאברהם. הקדוש ברוך הוא עשה עם אברהם חסד, כי החזיר בתשובה, הביא לו את יצחק ואת יעקב ואת 12 השבטים. כי אברהם היה מחזיר בתשובה. אז מה זה החסד לאברהם? שכל מי שמתנהג כמו אברהם, אני עושה איתו חסד. מה אברהם עשה? סבר פנים יפות. החזיר בתשובה אנשים. ואם תיקחו את המילה, את המילים, חסד לאברהם, זה 350. כולנו פה ביצרים. מי שחוזר בתשובה, מה הוא מפחית? את היצרים שלו. הוא הופך את היצר שלו לנשים, שפתאום הוא מרחם על נשים. בזה שהוא אוהב להיות עם נשים, פתאום הוא אוהב שנשים חוזרות בתשובה. הוא נשאר אוהב נשים, אבל אוהב להחזיר אותם בתשובה ולא לקח אותם למקומות אחרים. זה מה שעושה התשובה. לכן מי שמחזיר בתשובה, מי שחוזר בתשובה, היצרים שלו פחותים. אחד שחוזר בתשובה, הוא מבטל את היצרים מעצמו. אחד שמחזיר בתשובה, הוא מבטל את היצרים מאנשים. ואם תיקחו את המילה יצרים, זה 350. מתי? שתשים שלום, תעשה שלום, תעשה איתי, תחזיר לי בתשובה. כולם מבקשים גאולה, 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 גאולה. מה הגימטריה של יגאלנו צדקנו? לא. יגאלנו צדקנו. אתה רוצה להיגאל? אתה רוצה להיות בגאולה? להיות צדיק? תחזיר בתשובה. איך אני יודע? יגאלנו צדקנו 350. אתה רוצה שהשם יהיה בקרבך? יוד קי וו קי, יוד אי וו אי, בקרבך 350. למה כתוב בקרבך? כי הקדוש ברוך הוא בתוכך ועליך וסביבך. כי אתה דואג שהילדים שלו יהיו סביבו, איתו, אצלו. אתה מקרב אליו רחוקים. לכן השם בקרבך. אדם בחושך. מה מוציא אותו מהאור? תורה. תורה זה אור. אתה בא להחזיר אותו בתשובה, הוא יוצא אל האור. ושהוא יוצא אל האור, אז יוצא אל האור 350. אתה מבין איזה כוח יש לתורה? איזה עוצמה להחזיר אנשים בתשובה? בתנאי אחד, אומר השם, אני אתן לך את כל זה. רק תעשה ביני לבין העם שלי שלום. תעשה ביניהם לבין עצמם שלום. תחזיר אנשים בתשובה, תקרב אותם. תוציא אותם אל האור. יוצא אל האור 350. שרב נכנס לשיעור, מה שרים לו? ימים עליהם. נכון? למה? אומרת התורה, ראוי שרב מקרב אנשים ומחזירם בתשובה לקדוש ברוך הוא, הוא מחזיר אנשים למלך. ומי שמקרב למלך הוא מלך בשר ודם. ואם תיקחו את המילים ימים על ימי מלך, 350. אתה קרוב אליי, אומר השם. איך נאמר הפסוק? כי קרוב הוא. מי זה כי קרוב הוא? מי שמקרב אליי ומי שקרוב אליי. כי קרוב הוא 350. כשאתה מחזיר בתשובה, השם אוהב את זה או לא? אוהב את זה. מאיפה יודעים? וירא אלוהים, וירא אלוהים כי טוב. וירא אלוהים כי טוב, 350. לא, נביא איזה זמר יעשה חפלות. נו, מה הוא יעשה? תביא את אריאל כפר עליו, יעשה לנו ככה. יהיה באיזה ערב קדוש, ככה ישתבח שמו לעד. אבל שהתורה אומרת שיר, אריאלוש, מי זה הזמר של השם האמיתי שהשם אוהב? משה רבנו. משה רבנו, מה כתבו לה? ואז ישיר משה. מה משה שר? שירי
קדושה, שיר להשם, שיר שבח והודיה. וכתוב שמי שמדבר דברי תורה נקרא זמיר. וכתוב בתורה, הזמיר הגיע. מי זה הזמיר הגיע? הזמיר הזה הגיע זה מי שבא לזמר בקולו את דבר השם. שעל ידי השירה שלו, הכהנים, הלוויים, על ידי הדברי תורה שלו, על ידי ההתקרבות שלו והנגינה שלו והמילים שלו, אנשים מתקרבים. הזמיר הגיע. מי זה הזמיר? הגיע? 350. לכן אחרי השיעור היום, ככה כתוב מסכת קלה לסיום השיעור. על ידי השלום אין תפילתו חוזרת רקם. מי שמתעסק בלהחזיר בתשובה אנשים, התפילה שלו לא חוזרת רקם. ועל זה נאמר, וראה בנים לבניך שלום על ישראל. אומר רבי נחמן, תדאג תמיד לעשות שלום בין בני אדם לבן אדם לקדוש ברוך הוא. תמיד תעשה שלום בין שניים, בין אנשים ובין אנשים לקדוש ברוך הוא. ואז מבטיח השם יתברך, וראה בנים לבניך. אתה רוצה לראות בנחת, לראות בשמחה של הבנים שלך והנכדים שלך והצאצאים שלך, וראה בנים לבניך, יש לזה תנאי. שלום על ישראל. תחזיר אותם בתשובה. תקרב אותם אליי. נגדיל לאהבת חינם. זה מה שמבקש השם. אני רוצה אתכם אוהבים אותי. איך אני יודע שאתם אוהבים אותי? שאתם גורמים לאנשים לאהוב אותי. שאתם גורמים לעם שלי להתקרב אליי. שאתם גורמים לנו לפתוח ספר מוסר ולהתחיל לתקן את המידות הרעות שלהם. כשהוא בבוקר קם והוא לא קם כאילו מקרי. הוא מבין שהוא קם כי השם נתן עוד הזדמנות לחזור בתשובה. להתקרב אליו. לעשות טוב. לשמח אנשים. וזה המעלה של מי שמחזיר בתשובה. ולהחזיר בתשובה רבי יצחק. אחד יכול בכסף, אחד יכול בלהחזיק אברך, אחד יכול בלהחזיק מי שמזכה את הרבים, להחזיק עמותה שמתעסקת בזה. אפשר להזמין שיעור תורה, לדבר בעצמך, לשלוח סרטונים לאנשים, לשגע אותם. אחד כמוך, שמשגע את כולם. דוד, סטטוסים, כל מה שיש שם במדיה, שגם ככה יש אותה לאנשים, לפחות להשתמש בה שיחזרו בתשובה, שיתחזקו עוד תקציר, עוד שורט, עוד שיעור תורה, לשלוח פלקטים, בוא לשיעור, יש שיעור, תגיע, תאסוף אותו. אולי זה השיעור שיחזיר אותו. אולי זה השיעור שיתקן אותו. אולי זה השיעור שהכי יטיב איתו, מאיפה אתה יודע? יש לי אחד בא לשיעור שלי, אמר לי, אתה יודע איך אני הכרתי אותך? איך? אמר לי, תסתכל. תסתכל, אתה רואה? כולי געגועים, ככה עזה לי. אני מטורף עליך. אמרתי לו, גם אני. לא, אתה לא מבין, אני כל היום איתך, אני בעבודה, בזה, בוא. אתה רואה? תסתכל. אני משוגע. משוגע עליך, רבנו. מה יש לך? אני לא יכול בלעדיך, תשאל אותו, תשאל אותו. כן, הרב, זה, מה, כל היום. שולח, זה, בא, שגד, כולם, הרב. למה לא עובד התורה? אנחנו לא יודעים, זה אחד, זה רחוק, היה תאילנד, זה קם. אתה לא יודע איך הכרתי אותך. וככה, זמין שיעור תורה, ועוד שיעור תורה, ובא, והתקרב, ובא. ויום אחד יוצא ואומר לי, זהו, אני של השם. חולה על השם. גילו לו איזה מחלה. אמרתי לו, לטובה. התרפא. יום אחד הוא בא ללאור יהודה, אומר לי, רבנו, אמרתי לו, מה החיים שלי? אני חייב להתבדות בפני הרב. אמרתי לו, מה? נראה לי כבר שנתיים, שלוש דבוק ברב, כמעט ארבע שנים אני עם הרב. אני הרב זה החיים שלי. אבל הרב, אני חייב להתבדות. אתה שינית לי את החיים, תחזרת אותי בתשובה. אבל יש לי פגם אחד שאני לא יודע איך תקן אותו, מה? אשתי גויה.
לפני שבועיים, ביום חמישי, הוא עבר גיור, אשתו עברה גיור. קיבלה את הגיור, גייר את הילדים, התחתנו, עשו חופה, דוד היה שם, אני לא יכולתי כי הייתי בשלושה שיעורים. השתבח שמו לעד. שיעור תורה אחד. יהודי שהיה חי יותר גרוע מגוי. הוא אומר, כל הגוף קעקועים, שטויות, היום הוא חי שלוש תפילות, שיעורי תורה. אשתו מגויה ניתה גרת צדק צדיקה. צדיקה. הילדים חוזרים בתשובה, התגיירו. מוטי אליאס. זה היה נפטר בלי תשובה, גיהנום. הילדים שלו גויים. מידות ומעיד, פח השפעה. היום בעל מידות, מוסר, ערכים. איך? איך? כל חודש מזמין שיעור תורה. כל הזמן עוזר לארגון. תומך ברבנן. השתבח שמולד. תראה את התוצאה שלו אחרי 4 שנים. חזן בבית כנסת של הרב פריוף. שליח ציבור. נותן שיקות בידיים של אבא שלו. אשתו? צדקת. רות של דורות, של, רות של פעם, זה האישה שלו. הילדים שלו עברו לבית ספר דתי. ממה? מי איזה אחד שאני לא יודע מי זה אפילו, לא זוכר, כי אני לא יודע מאיזה שהוא התחזק. מי איזה אחד שהזמין שיעור תורה, הוא צולם, הוא עלה ליוטיוב, מוטי אליאס ראה ושלחו לו, והיום הוא עשה סיבוב שכל המשפחה, לא רק יהודים, יהודים חרדים, עם יראת שמיים, אהבת השם, אהבת ישראל, מוסר וערכים. איך? מאחד שזיכה את הרבים. שינית לאדם את כל החיים. זה המעלה של מי שמתעסק באהבת חינם אמיתית. אהבת חינם אמיתית זה לזכות ישראל, להגדיל תורה ולהאדירה. זה משנה חיים. יש לי בחור מאוד מפורסם, לא אגיד את שמו. מאוד מאוד מפורסם. לא לפני כמה זמן יצא מהכלא. מאוד מפורסם. היה בשיא של השיא, חשדות וזה, בסוף נתפס על משהו, ישב תקופה, יצא. אומר לי, הכלא זה גיהנום. כלא זה גיהנום. אבל שהיית איתי בכלא, זה היה גן עדן. אתה לא יודע כמה למדתי שם. אתה לא יודע מה למדתי שם. כל היום שמעתי אותך. הבנתי שאני אפילו מודה להשם שהייתי בכלא. כי אם לא הייתי בכלא, לא הייתי מכיר אותך. יצאתי משם, שינית לי את החיים, לא הכלא. הזמן שהיה לי בכלא לשמוע דברים טובים. שמעתי אותך. שינית לי את החיים. אם אני אי פעם אגיע לאן שהייתי שוב, אני אהיה הרבה הרבה יותר טוב. זה התורה. זה מעלת זיכוי הרבים. זה המעלה של מי שקורא לאנשים לבוא לשמוע התורה. מזמין שיעור. כל סוף שיעור, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, מה רצה? כמעט ולא מוזכר בכל מקום בתורה, מה הוא רצה? ויאמר כן, ורצה, מוזכר פה, ומוזכר בתפילה. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, הרוצה בתשובה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ולפיכך, הרבה להם תורה ומצוות. מה השם רוצה? תשובה. איך? תזמין תורה, תביא תורה, תעשה תורה, שהם יקיימו את המצוות. ומי שהם יקיים מצוות ותורה, ולומד תורה, יש לו אהבת השם. יש לו אהבת חינם. יש לו אהבת ישראל. הוא יוצא מכאן מושלם. 350. קהל קדוש, אשדוד, כל השיעור הזה מוקדש להצלחת כל מי שמזכה את הרבים.
על אחת כמה וכמה שהוא חלק מארגון הקדוש הזה. השיעור הזה כולו יהיה להצלחתכם, לברכתכם, לקדושתכם, שהקדוש ברוך הוא יקדש ויברך אתכם ויאדיר אתכם מעלה מעלה. תגדילו ותאדירו ותצליחו ותבורכו תמיד. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמת יוסף בן נעמי, דוד זורה קקיאשווילי הנולד מנטלה, ומרדכי בן לאה קריחלי, ולעילוי נשמת בת שבע בת לאה ואהרון, רבקה בת מלכה ג'נשווילי, ויוסף בן רבקה ונעמי. גם השיעור הזה יהיה מוקדש לברכה לפרי בטן של יוסף חיים מזרחי בן ליליאן, ויאנה אביגיל מזרחי בת שרה, דניאל בן מרים, אבישג בת סבטלנה ויצחק קריחלי. השם ייתן להם פרי בטן וברכה והצלחה וזרע של קיימם. ושבעזרת השם רבי יצחק יהיה בעזרת השם סבא מאושר ושמח בקרוב, אמן ואמן. להצלחת מרסל בת חנה, דביר אוחיון בן מרסל, בנימין בן לאה ואנה חנה בת לובה. קהל קדוש, שלושה דברים לפני שיוצאים. בדיוק אני רואה פה את מי שבעזרת השם, ככה אנחנו בעזרת השם הבאנו איתנו איזשהו משהו שאספנו בכמה ימים, ברוך השם, בשיעור האחרון שלי באשדוד, מי שהיה, אתה היית, זוכר? ואתה היית, זוכר שבא מישהי באוטו, הבחורה היא? עוד שלושה שבועות עוד פעם, כן? אז ברוך השם, ברוך השם, אני ככה לא ארמוז ולא אסמן, שלא נבייש אותה, חס ושלום, ולא נבייש אף אחד. אנחנו ברוך השם, ככה ששומעים שיש מישהו שהוא בצרה, מישהו שחסר, אנחנו לא רק מלמדים על רחמים, אנחנו גם משתדלים לקיים את הרחמים. אז יש איזו משפחה, ככה, רבי ברק הצדיק גם בשיעור באשדוד האחרון. ויש איזו אישה שככה הראתה לנו את המצב הכלכלי של האגום, שאין מה לאכול, המקרר ריק, הארונות ריקים, ואנחנו לא עמדנו ריקם. בשלושה ימים האחרונים אספנו ואספנו, בשיעור בראשון לציון, בשיעור אחרי זה באור יהודה, בשיעורים אתמול באשקלון, דימונה לא אספנו, באשקלון כן, והיום בשיעור הקודם גם לא, כי זה היה יום הולדת אז זה לא היה שייך. גם היום אספנו פה איזה סכום שניתן לאישה שהלב נקרא מלראות את המצב שלה ושל שיבת ילדיה. אני קודם כל רוצה להודות לכל אלה שתמיד נרתמים ונתרמים ונותנים מהלב לעזור לאחרים. קודם כל תודה. תודה רבה רבה רבה. שאף פעם הלב לא נשאר סגור. דבר שני, אני גאה בעם ישראל. שעם כל הדור הזה שהוא דור עגום, פצוע וגמור, בדור הזה יש הרבה תורה, המון תורה. וזה ככה יאמר לזכות הדור הזה, שבדורות של פעם היה הרבה תפילות, הרבה בתי כנסת, הרבה בימים לתפילה. גם היום אתה רואה הרבה מבוגרים שלא רוצים שיהיה תורה בבית כנסת. אני מכיר הרבה כאלה, מבוגרים, לא רוצים תורה, רק תפילה, רק קנייה ועליות, לא תורה. אבל אתה רואה את הצעירים של היום, רק תורה, בו במחסן שיעור, בו בחוץ שיעור. עכשיו הייתי בשיעור ברפת, בגבעת כוח, הייתי ברפת. 9,000 פרות משמאלי ואני מעביר שיעור תורה. בן פורת יוסף ממש יצא מו. אני רוצה להגיד לזכות הדור הזה. בדור הזה יש הרבה תורה, המון תורה. והצעירים, רבי יצחק צעיר כפרה עליו, יש להם ערך ואהבת התורה. אתה לפעמים רואה את הסבות, המבוגרים, הם צדיקים, באמת, בן פורת יוסף. אבל לא היה להם, לא היה להם את הכמות של התורה שיש היום. תפילות, וזה היו באים, איזה דבר מוסר של השליח ציבור. היום אתה רואה מזמינים אנשים, טיסות, זה נטס לפה, זה בא לפה, שיעור באשדוד, עוד רב באשדוד, עוד רב באשדוד, מחר פה, מלא תורה. צעירים אוהבים תורה. הדור הזה אוהב תורה, לא יעזור. זה דור שיבוא משיח, עם כל היחס, ועם כל הלמטה, ועם כל הגועל נפש, ועם כל ה... זה דור שיביא משיח. מי? מי ששים, יעשם. שלום. 350. אין לי עוד גימד, יש 350, זהו. קהל קדוש, תודה רבה שבאתם. תודה רבה.
שלושה דברים. אחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה וצופה בבית לכל עיר, לכל מקום, בכל נושא, לכל הקדשה, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, גימטריה 350, סתם. זה עושה עכשיו. אני אחזור על המספר להזמנת שיעורי תורה 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי שוב נהיה באשדוד, או באזור שלכם שאתם גרים, לא משנה איפה, אז מי שרוצה לדעת איפה אני נמצא בכל מקום שהוא גר, המספר הוא 050-632-2263. שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם במספר הזה. עשירי לאוגוסט. לא טעית, 4 שבועות. לא, 4. אין דבר, שבוע אחד יחכו אחרי 3 שבועות. אז אז מי שרוצה לדעת מתי השיעור הקרוב, בכלל פה, כל מקום שהוא גר, לשלוח הודעה למספר שנתתי, צרפו אותי שם ועיר שלכם. המספר, שוב אני חוזר, 050-63-222-63. אשדוד, הייתם קהל מתוק, שבת שלום, אוהב אתכם, ברוכים תהיו בכל הברכות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבן תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.